جهت خيال اشتريتها، أني مدلخ مود، شات كل فام كتبت لي، شلخت لي شات أوهبت أوتي، أت أوهبت أوتي، אז אני אוהב אותך. כמובן זה לא אומר שאם לא היית אוהבת אותי, הייתי פטור מלאהוב אותך. אבל, איך אמרו, כמים הפונים לפנים, כן פני אדם לאדם. פירוש, פני אדם פונים למים, כן. אדם מסתכל במים, הוא רואה את הפרצוף שלו במים. אם הוא מחייך, אומר רש"י, אז הפרצוף שלו מחייך. אם הוא מעקם פניו, הפרצוף מעקם פניו. כמים הפונים לפנים, אני מבלבל לי כל פעם. כמים הפונים לפנים, כן פני אדם לאדם. אז כשאת מחייכת אליי, אני מחייך אלייך. כשאת לא מחייכת אליי, קורה. גם אני לא מחייך. לכן אני מודה לך מאוד, את לא יכולה לדעת כמה זה עוזר לי שתמיד תמיד את מחייכת אליי.